נתיבי יום. אורי צוברי בן אחינועם יזכה לחזרה בתשובה שלמה ורפואה שלמה בכל האיברים והגידים, והמחלה תעבור לשווב הגרמני, יימח שמו וזכרו. בחודש מרץ רוצים להתחיל את האיפוס בבנקים, להפיל את הבנקים, תקחו את זה בחשבון. אז מי שיש לו כסף יכלכל מעשיו, יעשו תקלות או דברים כאלה, ככה מתפרסם. נחכה ונראה אם זה נכון. משפחת בן אבו יזכו לשלום בית ולהינצל מחבלו של משיח, ויזכו לראות בבניין אריאל ויקבלו פני משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. טביב אלירז ומשפחתו יזכו למצוא דירה טובה כלבבם במחיר הוגן, במקום טוב, בקרבתנו ובקהילתנו, במהרה לטובה. אמן! ולרפואת אלעד בן רבקה ומרדכי, אמן. ונציב יום רוצה להודות לאנשים העומדים מאחורי הקלעים, העובדים יומם בלילה בזיכוי רבים, ומכיר טובה לעובדי שופר היקרים שמזכים את הציבור ומסייעים לנו, שהשם ישפיע עליהם מאור האמת, יצליח דרכם, שכולם יהיו בריאים, שלמים, לא יחסר להם כלום ברוחני ובגשמי, מעתה ועד עולם, כן יהי רצון, וכן לבעל הנציב יום. היום אנחנו חורגים מן הסדרה כרגע ליום אחד, ונספר מעשה מפחיד מהחסיד רבי עזרא, זכר צדיק לברכה. מעשה נורא הועתק מספר קדמון שם יעקב, וזה תרגומו. איש אחד היה בעיר קטנה סמוך לוונציה, ושמו רבי עזרא בר מורנו הרב ידידיה, זיכרונו לחיי העולם הבא. האיש ההוא, מיום שהשלים 7 שנים, זאת אומרת הוא גיל 7, לא עבר עליו חצות לילה בשינה. מגיל 7. והיה לומד 3 חלקים בפשט התורה, בחלק רביעי בסודות התורה עד אור היום. 3/4 מהזמן היה לומד פשט, וברבע האחרון היה לומד סוד. ומיום שנעשה בן 12 שנים, כשעמד על דעתו, לא אמר שום דבר תפילה, או ברכת המזון, או שום ברכה, או קריאה בתנ"ך, שלא היה מכוון פירוש המילות בכוונות הראויות. שמעתם? מגיל 12 עד שהוא נפטר, לא הייתה תפילה, או ברכת מזון, או ברכה כלשהי, או כל קריאה בתנ"ך, שלא כיוון פירוש המילות בכוונות הראויות. גם פשט הדברים וגם סודן. ורק פעם אחת היה טרוד באבל של תינוק שמת לו בן 5 שנים, הבן שלו. פעם אחת לא כיוון ניבו פירוש המילים מתחילת ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו עד הסוף. פעם אחת בחייו. והיה מצטער כל ימיו על זה. וישב בתענית עד יום מותו. על זה. שהוא לא כיוון במילים האלה. עד שהושחרו שיניו מתעניותיו. מיום שנעשה בן 10 שנים, לא התפלל בלי 10. חוץ מפעם אחת, מחמת מלחמה, ציווה שר העיר שילכו כל היהודים מנער ועד זקן להילחם, ואז נתבטל הקיבוץ של 10. פעם אחת, באונס.
מעולם לא ישב לסעוד עד שהכניס עני אחד לסעוד עמו. ולא בירך ברכת המזון לעולם, כי אם בזימון, ומעולם לא הסתכל בצורת מטבע, לא הכיר שום מטבע. ועד שנשא אישה, הייתה אמו מפרנסת אותו, ואחר כך נתפרנס על ידי אשתו, שהייתה עוסקת במסע ומתן, ובעזרת השם הצליחה ועשתה פירות, פרנסה את אישה באנשי ביתה ברווח גדול. באיסור חדש, עד אשר מכמה דורות לא היה ולא נראה ולא נשמע משום אדם, הוא היה נזהר בו מאוד. הוא היה אוכל לחם ישן עד שהותר. בעל ידו נתפשט המנהג קצת באיסורה. אלה מקצת דברים מחסידותו אשר ראינו. ועוד נודע לנו שהאיש הקדוש הזה, קודם פטירתו, שהיה בן 70 שנה, הרים 10 אצבעותיו למעלה, והעיד על עצמו, שכוונתו הייתה בכל מעשיו לשם שמיים דווקא, ולא לשום סיבה אחרת, שממנו יראו וכן יעשו. מעולם לא נזקק להשיח עם שום אישה, זולת אשתו ובנותיו, ובנות בניו, ובתכלית הקיצור, ואף מה שהיה צורך, היה מיעוט דמיעוט. וכשהיה מקדש על לבנה, היה פושט בגדיו, ולובש בגדי חמודות, וכמה פעמים אמר, שחשקה נפשו להרגיל עצמו במידתו של רב, שלא הסתכל חוץ מארבע עמות, ולא עלה בידו. ואם באנו לספר מידותיו ההגונות, תקצר היריעה מאכיל. אחר פטירתו, זה 4 שנים, בא בחלום אל חברו החסיד, רבי גדליה, בן מורנו הרב אברהם, זיכרונו לחיי העולם הבא, שהיה חסיד מופלג, אבל לא הגיע לקרסוליו של החסיד, רבי ידידיה ז"ל, רבי עזרא ברבי ידידיה. ואמר רבי ידידיה בחלום אל חברו רבי גדליה, חברי חברי, אוי לי ואבוי לי, שהייתי מבלה ימי ושנותיי באבל. ששמע זאת רבי גדליה, נפל על פניו, וצעק צעקה גדולה ובכייה מרה, עד שהתעוררו אשתו ובני ביתו, וכולם גועים בבכייה. וצעקו, אבינו, אבינו, רכב ישראל, למה תבכה? עד שיגיד להם המאורע, שראה בחלום, ואמר, אם זה החסיד, שחשבנו שחלקו צפון עם אבות העולם, אמר על עצמו שהיה מבלה ימיו בהבל, מה נעשה אנחנו אזובי קיר, שלא הגענו לחלק אחד ממאה ממידותיו. מיד בבוקר אספו וקיבצו כל אנשי העיר, כמו 50 איש
נשים וטף, והלכו על קברו 30 יום רצוף, שעתיים בכל יום אחרי תפילת שחרית, לבקש ממנו להיראות לאחד מהם בחלום או בהקיץ, להגיד להם מה פשעו ומה חטאתו, שהוא אמר להם, אוי לי ואבוי לי, שהייתי מבלה ימיי ושנותיי בהבל. ככלות 30 יום, בא בחלום אל רבי גדליה, ואמר לו בבכייה גדולה, שבכלות שנה אחר פטירתו, והיפרדו מהם, הראו לו בבית דין של מעלה כל מעשיו מיום שעמד על שכלו. דבר אחד לא נעדר. וגם משהו לא כיוון בקדושה דסידרה פעם אחת מברוך אלוקנו שבראנו לכבודו עד הסוף. ואמרו לו, בתעניות שסיגבת את עצמך, השם העביר חטאתך. בזכות כל התעניות עד יומו האחרון. אז העביר לו את החטא הזה שהוא לא כיוון. בקטע הזה חד פעמי בחייו. וצהבו וצהלו פניי. ושמחתי שמחה גדולה. ואמרתי ברוך השם אשר הנחני בדרך אמת. ולא נתנני בידי לא אוכל קום ויצר הרע. מיד כחלותי לדבר, נאמר לי, שנה עיניך למרום. ואשא עיניי למרום, וראיתי כמה פרחים קטנים ככוכבי השמיים לרוב, ומיד נפלה עליי חרדה גדולה, ורעדו כל עבריי, והרקובותיי דל לדן עקשן. אמרתי, מה אלה? ויאמר לי, אלו הנקודות אשר ביזית בתפילתך אשר התפללת, בקראת הצרה במקום שווה וחיריק, במקום שורוק, בשאר חילופים, לא דקדקת בקריאה, ודילגת אותיות, שלא נתת רווח בין הדבקים, הן אלה האותיות בנקודות אשר קלקלת בחייך, אחד מהם לא נעדר. כולם מקטרגים עליך ותובעים דין עליך, ואומרים פלוני זה ביזנו והחלימנו, ומנע אותנו מלהיות מצוינים בחתר עליון. באדוני אוהב משפטו, ומשפטך זה חרוץ לחזור בגלגול. אולי תתקן את אשר היית מעוות. בלולי מעשיך הטובים, היה דינך קשה יותר מאוד. והלכתי בפסק דין זה שמח וטוב לב. עד כאן המעשה. אנשי אותה העיר, ששמעו את דבר הזה, דבר הפליה, שלחו למרחוק כמו 50 פרסאות, 200 קילומטר. היה שם אדם אחד ושמו מורנו הרב משה חיים מדקדק. ולקחו אותו לקהילה הזאת להיות להם לרב ולפטרון, ללמד אותם את חוכמת הדקדוק. בקל וחומר. שהיו נזהרים באותיות ונקודות בליתן רווח בין הדבקים. והרגילו עצמם כל הקהילה, המה ובניהם ובני בניהם, לדקדק בכל הנזכר, ולקרות מפיק ה, בכל מקום. ומיום שבא מדקדק ענה לעירם, נתקבצו תפילותם, ולא הרע להם שוב צרה ומכשול ופוקה. כה יזכנו האל
לנו ולכל ישראל על ביאת, עד ביאת הגואל. כמה אני מזהיר אתכם לקרוא נכון. אדם יגיע למעלה, יגידו לו, אתה היית מחרף ומגדף, מעולם לא התפללת, לא ברכת, שום דבר לא עשית. קוראים ברכות בבליעה, לא חושבים מה אומרים, לא מכוונים, לא מתכוונים לקיים מצוות הבורא. מחברים מילים, בולעים מילים, מחליפים ניקודים. ביתך, ביתך, משנים דברים. ויוצא מזה גם חירופים וגידופים. לא אומרים מלעיל ומלרע. יש הבדל בין באה לבין באה. באה זה לשון עבר. באה זה לשון הווה. לא קוראים נכון, משנים את המשמעות. זה במלעיל ומלרע. ויש דברים נוספים, מקומות שצריך לעלות, מקומות שצריך לשים לב בקריאת התורה. ואם אומרים א' במקום עין ועין במקום א', אז במקום לעובדו זה הופך לעובדו, רחמנא ליצלן, בקריאת שמע. במקום שמע אומרים שמע ישראל, שמע, כאילו זה אישה, שמע, שם שלה ישראל. לא מבטאים, י' בהתחלה ישראל אומרים ולא ישראל. וככה על זה הדרך, ואומרים בני ישראל, ביוד אחת, בני ישראל, בני ישראל. צריך להיות בני ישראל. בולעים מילים, לא יודעים את הניקוד נכון. בתימנית בכלל יש בעיות, אולי יש גם בעדות אחרות. במקום להגיד, תנו עוז לאלוהים, אומרים תנו עז לאלוהים. נותנים לו עזים במקום עוז. במקום להגיד קדוש, אומרים קדש, לא יהיה קדש בבני ישראל. דברים חמורים ואיומים. אז יש ספרי מדקדקים. שבהם כתוב מההתחלה איך לומדים את האותיות, את הניקודים, איך מבטאים. זה הדבר א' ב', שאם בן אדם זה לומדים הרי בחדר בהתחלה, בהתחלה קודם כל את א' ב'. יש אנשים בגיל 70 לא יודעים בכלל את א' ב', לא יודעים ניקוד, לא יודעים שום דבר. קוראים בערך מה ששמעו מאנשים וזהו. מעולם לא ישבו ללמוד את זה כמו צריך. לא כולם למדו בחדר, ולא כל מי שלמד בחדר למד טוב, ולא תמיד המלמד הוא טוב, ולא תמיד התלמיד הוא טוב. אז מה הבן אדם? חרבש את המילים. אז תראו בן אדם בסדר גודל כזה, מגיל 12, לא היה מילה שהוציא בלי כוונה, חוץ ממקרה אחד שקרה לו בגלל אבל של הילד. אז כל התעניות שהוא עשה על זה עד סוף ימיו, זה הועיל בשביל למחול לו על זה. מי מתכוון בכלל באותיות, בפשט הכוונה, בכל הדברים האלה, מי מתכוון בו? אז מה מחכה לאנשים? ואף אחד לא לוקח את זה ברצינות ולא לומד. וממשיכים ככה, הרגל, מה שרגילים להגיד וזהו. והטעויות הן נוראיות. לכן אנחנו מקפידים במעירים. והבאנו לפה מי שילמד. צריכים להיות רציניים. כל אחד צריך לתפוס את עצמו. הם הלכו 200 קילומטר. אצלנו לא צריך 200 קילומטר עד שאפשר למצוא. אפשר למצוא מדקדקים שיודעים. נותנים להם שכרם ולומדים. ולומדים ולומדים, אחרת כל מה שאתה עמל בסוף לריק ולרוח. יגידו לך, מה אמרת? מי דיברת? על מה דיברת? מה אמרת? אתה יודע מה אמרת בכלל? מה יגיד הבן אדם? עומדים לפני מלך ומדברים כמו עילגים.
כמה אנשים מסדרים את לשונם והכל שעומדים לפני מלך. הרי אפילו עורך דין שעומד לפני שופט, בדרך כלל לא נותנים לבן אדם לעמוד לפני שופט אם הוא לא מביא עורך דין. למה? צריך לדעת לסדר את הדברים, לדבר נכון. לא להגיד דברים בלי הקשר, בלי מובן, בלי לשון לימודים, בלי לשון צחה. איך אפשר לדבר? אדם לא יכול לסבול שאדם מדבר איתו עילג, לא הכין את עצמו בכלל. אדם צריך ללמוד דקדוק מינימלי, מינימלי אפילו, מינימלי, יש אנשים אפילו מינימלי הנה. כלום, אתה אומר תקרא, הוא לא יודע לקרוא. ואלה שיודעים לקרוא לא מבטאים תמיד נכון. אז צריכים לדעת את כללי הדקדוק. וזה מעשה נורא. צריכים לקחת בחשבון, שלא יהיה לכם הפתעות. בסוף יוצאים מפה. ורחמנא ליצלן, אתה יכול להיות צדיק יותר ממנו? לעולם לא. ואם הוא צריך לחזור בגלגול בשביל לתקן את זה, יכול להיות שישימו אותו מלמד תינוקות אחר כך, בשביל שיתקן. אז מה יהיה עם כל אחד שיתפלל ככה, כמו שהוא רוצה, כמו שהוא מבין, בלי ללמוד? מה יהיה? חוץ ממה שיש לו חבילות אחרות. מה יהיה? הוא אומר לא ויתרו לו על דבר אחד. כל דבר הראו לו, אין דבר שפוסחים. זה אומר שלמה המלך מפורש. אחת לאחת למצוא חשבון. אין דבר נעלם. בדין הכל בא בחשבון. ובמשקל. מה הייתה הכוונה? כמה אתה התכוונת? מה כיוונת? מה חשבת באותה עת? איי, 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 מנתחים הכל. אם פה יש MRI שחודר את הגוף ורואה בסריקה את הפנים של הגוף, שם ה-MRI הוא לאין שיעור. הרי כתוב שאם יימצא באדם מליץ אחד מני אלף, פדעי ומרדת שחר. אם אדם עשה איזה דבר, ויש לו חלקיק אלפית, שיש בו דבר טוב, שהוא עשה מתוך אלף חלקים, יכול כבר להציל אותו. חלקיק אחד מאלף, יש אומר מיליונית. אז עד כדי כך מנתחים כל דבר לראות אותו לחלקים של אלף או מיליון? כל מעשה. מפרקים אותו, כמו שמסתכלים בזכוכית, במיקרוסקופ, מסתכלים ואז רואים בהגדלה פי כמה וכמה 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 עד שנכנסים לתוך תוכו של החומר. ככה מפרקים כל דבר לדעת מה הייתה הכוונה, עד כמה וכו'. אז זה יהיה לכם למזכרת, יש אומרים מזכרת עוון. זה יהיה לכם למזכרת ונקבל לטובה. אז מהיום תיקחו ברצינות את הדברים. וזהו, אני יצאתי ידי חובה. הודעתי הרבה פעמים. הפעם כבר הבאתי את המעשה הזה, בשביל שתבינו עד איכן זה מגיע, באחריות עליכם. רבי חנניה בן עגשיה אומר,